זהו. אוקיי, אז uh, אנחנו ממשיכים לתרגל תנועה הרמונית פשוטה, תהאפ, שאלה 8 מספר של יורם משל. אני ארשום את הנתונים כאן ואז נתחיל לפתור. גוף ענה בתנועה הרמונית uh, שזמן מחזור שלה 10 שניות, t שווה ל-10 שניות. משוחרר 30 סנטימטר מנקודת שיווי משקל. אם הוא משוחרר מ-30 סנטימטר מנקודת שיווי משקל, זאת אומרת שזה סטייה מקסימלית מנקודת שיווי משקל, ומסמנים אותה כ-amplituda או משרעת. אז אמפליטודה שווה 30 סנטימטר. 30 סנטימטר אני ישר ממיר. ליחידות מטר, 0.3 מטר, מנקודת שיווי משקל. היכן יהיה הגוף שנייה אחת לאחר שחרורו? אז אני אכתוב את זה ככה, x כאשר t שווה שנייה אחת. זמן מחזור הוא 10 או ש... תיק קטן? זמן מחזור. כתוב זמן מחזור שלו. אוקיי? אה, הנה, דניאל התחבר. טוב, אז... מה? על הפנים כי כן, אני שומע אותך, הכל בסדר. טוב, אז uh, x כאשר t שווה לשנייה אחת. Uh, אחר כך uh, אני צריך למצוא בסעיף ב' היא, uh, מהן מהירות ותאוצה שנייה אחת לאחר שחרורו. אז, תאות, uh, לא תאוצה, נעשה מהירות כאשר t שווה שנייה אחת. תאוצה כאשר t שווה שנייה אחת. לאחר כמה זמן יגיע גוף לנקודה 10 סנטימטר, אז t של x שווה ל-0.1 מטר, סימן שאלה, סימן שאלה, סימן שאלה, ו-T כאשר x שווה למינוס 0.1 מטר, כל אלה סעיפים, וכמה זמן ערכת עורכת הדרך בין 20 ל-10. אז T, מ-20 ל-10, לא, לא נכון, לא מ-20 ל-10, מ-0.2 ל-0.1, 0.2 ל-0.1. הנה, כל כך הרבה שאלות, רק עם נתון, עם נתון של זמן מחזור ואמפליטודה. טוב, אז ממה מתחילים? Uh, תמיד כמו שאנחנו עשינו בתנועת שוות תאוצה. בשוות תאוצה בהתחלה בקינמטיקה רוב השאלות היו מבוססות על משוואת מיקום זמן. אני מזכיר x שווה x0 פלוס v0 t פלוס a t בריבוע חלקי 2. משוואת מיקום זמן שבמשוואה הזאת תמיד x ו t נשארו כאותיות וכל השאר היו מספרים. כלומר x היה אות, עוד... t ו-t היה עוד, למשל משוואת מיקום זמן הייתה נראית ככה x שווה 3 ועוד 2t פלוס, אני יודע, 3t בריבוע חלקי 2. ואז כדי למצוא מיקום של הגוף אנחנו במקום t הצבנו את הזמן המתאים ל-t. ומצאנו את ה-x. בדיוק באותה דרך אנחנו הולכים פה. רק שמהי משוואה של מקום כפונקציה של הזמן בתנועה הרמונית פשוטה? אם תסתכלו בדף נוסחאות, אני הכנתי עכשיו דף נוסחאות, מקווה שרואים. דניאל, רואים את הדף נוסחאות? אוקיי, אז x שווה a קוסינוס אומגה t פלוס f. כאשר גוף מתחיל מאמפליטודה, אז פי שווה ל-0. אם גוף מתחיל מנקודת שיעורי משקל, אז פי שווה לפאי חלקי 2 ברדיאנים. אז אני חוזר, משוואה היא x שווה a קוסינוס בסוגריים אומגה כפול t, זהו, פי שווה ל-0. עד כאן זה בסדר? ואז מציבים, אני יודע שה-t שלנו שנייה אחת. אז x1, כלומר x ב-t שווה לשנייה אחת, שווה אמפליטודה שלנו 0.3 מטר, כפול קוסינוס. למה שווה אומגה? אומגה, אנחנו שוב חוזרים לדף נוסחאות. בדף נוסחאות יש לנו, הנוסחה אה, אומגה שווה, אה, אני אכתוב כאן בצד, אומגה שווה לשורש מ-c חלקי m. כאשר C זה קבוע כוח מחזיר, הכוח מחזיר במקרה שלנו זה קפיץ למרות שזה לא כתוב אז C זה בעצם uh, K, רגע אני חושב שאני פספסתי משהו בנתונים כי חסרים לי כאן נתונים אה, נכון, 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 אז לא פספסתי שום דבר. אה, כרגע אין לי c, לכן הנוסחה הזאת לא מתאימה לי, אבל יש לי זמן מחזור. הקשר בין זמן מחזור ואומגה אה, ותדירות זוויתית זה משהו ממה אה, שלמדנו בתנועה המעגלית. אז אומגה שווה לשני פאי חלקי t. לכן, פה במקום אומגה אני כותב שני פאי. חלקי t, זמן מחזור שלנו, 10 שניות, וכפול t. אני מזכיר שוב, שוב, ה-t ו-x נשארים כאותיות, כל השאר מספרים. מה השאלה, דניאל? אה, סליחה. נכון, כי אני מסתכל בטאבלט ולא לא רואה ששם זה מוסתר, שלא רואה את המסך. אוקיי, עכשיו בסדר? טוב, ואז פשוט מציבים. x1, איפה אני? x1 שווה ל-0.3 קוסינוס, שני פאי חלקי 10, אז uh, אני יכול להשאיר, אני יכול לשים כאן

2, 8 כפול t, וה-t שלנו שווה ל-1. אז x, eh, רגע, שואלים אותי מהו מיקום כאשר t שווה ל-1. אז x1 שווה 0.3 כפול. עכשיו שימו לב, מה שאני הסברתי פעם שעברה, נקודה חשובה. אם אני משתמש ב-π במספר 3.14, אז המחשבון צריך להיות מכוון ליחידות. דניאל? לרדיאן, יפה. אז אני מכוון את המחשבון לרדיאן ומקבל אה, את התוצאה 0.3 כפול, אה, טוב, אני אכתוב כאן מחשבון, אני לא אחשב את זה, מחשבון ברדיאן. רדיאן. ואז 0.3 כפול קוסינוס 0.4 שש שתיים שמונה כפול t, וה-t שלנו זה שנייה אחת, אז זה כפול שנייה אחת, וככה מקבלים תשובה. סעיף ב', מהי מהירות ותאוצה בנקודות האלה? מהירות ותאוצה בנקודות האלה, שוב אנחנו חוזרים לדף נוסחאות, אני לא עושה את זה שוב, אני פשוט אכתוב את הנוסחה, v שווה. בעצם אפשר לקבל אותה דרך נגזרת. אם אני יודע v שווה נגזרת של x שווה נגזרת של a קוסינוס אומגה t, כל זה ככה, נגזרת שווה למינוס אומגה a סינוס אומגה t. ואז פשוט מוציא מספרים, מקבל. v שווה מינוס אומגה זה שני פאי חלקי t, 2 פאי חלקי t כפול אמפליטודה כפול קוסינוס 2 פאי חלקי t כפול t. כאשר t שווה לשנייה אחת, אז v של שנייה אחת שווה ל... מציב מספרים, מינוס אה, 0.628 כפול אמפליטודה 0.3 כפול קוסינוס של 0.628 כפול 1. שוב, מחשבון, מחשבון ברדיאנים. למה <קוסינוס> אה, סינוס, נכון, טל. זה כפול סינוס. <קוסינוס> מציבים מספרים, גם פה נכון, V זה סינוס, טעות שלי. גזרתי ופה לא כתבתי נכון. שימו לב, אני מקבל כאן תוצאה uh, שלילית. מה המשמעות של מהירות שלילית? בואו נעבור לסקרים. משמעות של מהירות שלילית, או נו, קלקלת לי את הכל. כן, נכון, זה רק כיוון. אז מהירות שלילית, המשמעות של מהירות שלילית, שהופנה בכיוון מנוגד. כלומר, אם אני אצייר למשל, זה כפיץ אופקי, זה נקודת שיווי משקל. נקודת שיווי משקל, וזה מתחיל מאמפליטודה. הנה, מאמפליטודה. אם זה כיוון חיובי של ציר X, אז אני יודע שכעבור זמן של שנייה אחת, המהירות תהיה שלילית. כלומר, גוף עדיין ינוע לכיוון שמאלה, נגד כיוון חיובי של ציר ה-X. Uh, ולאדה, התחברת? לא, הוא אומר שזה לא, לא עובד לו. נועם, אתה שומע? אין תגובה. טוב, ממשיך. אה, הלאה, תאוצה, בדיוק באותה צורה, אני לא אפתח את זה, זה נגזרת, תאוצה של נגזרת של מהירות, והנוסחה של תאוצה מופיעה גם בדף נוסחאות, תאוצה שווה למינוס אומגה בריבוע A כפול קוסינוס אומגה T. במקרה שלנו a1, תאוצה מפה נובע, תאוצה בשנייה אחת שווה למינוס שני פאי חלקי t הכל בריבוע כפול אמפליטודה כפול קוסינוס שני פאי חלקי t כפול שנייה אחת. אני כרגע לא מציב או ש... טוב, אני אציב מספרים, שיהיה מובן מאיפה זה בא. אז תאוצה בשנייה אחת שווה למינוס 6.28, שני פייס זה 6.28 חלקי 10, אז זה 0.628 בריבוע, כפול אמפליטודה 0.3, כפול קוסינוס של... 0.628 כפול 1 שווה מקבלים מטר לשנייה בריבוע. התאוצה, סימן של תאוצה, תאוצה תהיה אה, במקרה הזה חיובית. לא, רגע, תאוצה תהיה גם שלילית. מה המשמעות של תאוצה שלילית? זאת אומרת שגוף עדיין נע, אה, או, מה המשמעות של תאוצה שלילית, אגב? מעניין. אם ידוע, אם ידוע שתאוצה היא תאוצה שלילית, בואו נעשה ככה. גוף נע, ימינה או שמאלה. מה זה חיובי? חיובי זה בכיוון חיובי של ציר x, שלילי זה נגד כיוון חיובי של ציר x שאני סימנתי. אז נניח שתאוצה יצאה חיובית, אוקיי? רגע, לא, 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 לא. אני עשיתי כאן טעות, זה מינוס. לפני, ואז החלק הזה בריבוע. אוקיי, אז אם אני מקבל תאוצה שלילית, מה המשמעות של תאוצה שלילית? איפה זה נמצא? זה עבר נקודת שיווי משקל או לא עבר נקודת שיווי משקל? הנה, זה מתחיל מפה, זה נקודה A, אמפליטודה, גוף מתחיל לנוע מכאן ונע שמאלה. אם אני מקבל תאוצה שלילית, גוף עבר נקודת שיווי משקל או עדיין לא? שחררתי גוף מאמפליטודה, מ-30 סנטימטר, ובחישוב קיבלתי תאוצה, רגע, אני אחסוך לעצמי. אני... אחרי אחרי לא? לא, התשובה כאן חד משמעית. שנייה, אני רוצה לראות איזה שאלה זאת, שאלה 8. אני פשוט לא רוצה לחשב ואני אסתכל בתשובות. מהירות יצאה, תאוצה יצאה שלילית. מה המשמעות של תאוצה שלילית? טוב, אז נעשה ככה. מצב ראשון זה נשם. זה מצב... זה מצב אחד. זה מצב שתיים. זה מצב שלוש. זה מצב שלוש. והתנועה שלנו, כיוון חיובי של ציר x הוא שמאלה ואז גופנה מ-1 ל-2, מ-2 ל-3, מ-3 ל-2, מ-2 ל-1, וחוזר בחזרה. השאלה שלי, אם קיבלתי תאוצה שלילית, זה נמצא בין 1 ל-2, או בין 2 ו 3 בדרך... שמאלה או בדרך ימינה. בואו נעשה כאן, נעשה סקר. אז אפשרות A, אפשרות B ואפשרות C. אפשרות A זה נמצא בדרך מ-1 ל-2, אפשרות B בדרך מ-2 ל-3, אפשרות, אפשרות C מ-3 ל-2, ואפשרות D מ-2 ל-1. כל זה אני יודע שהתאוצה שלי, תאוצה שלי שלילית, תאוצה שלילית, וגם מהירות קיבלנו בסעיף הקודם שהיא גם שלילית. אז בשני המצבים האלה, איפה נמצא הגוף? תסתכלו, תחשבו. נועם, עדיין לא הבנת את השאלה? אוקיי, okay. אז בואו נראה. תחליטו A, B, C, D. אני מפעיל סקר. בבקשה. נועם, מחכים לך. יפה. אז אה, שלושה ענו נכון. ואחד לא. שימו לב, התשובה הנכונה כמובן היא A. למה A ולמה כמובן? כמובן כי סתם בא לי לעצבן אתכם, לפחות מישהו מכם, ולמה A? מ-1 ל-2. אם אני יודע שמהירות שלילית, אם מהירות שלילית זה יכול להיות, עצם העובדה שמהירות שמהיר, שלילית, עם מהירות שלילית, יש לי שתי אפשרויות: או שזה נמצא מ-1 ל-2, או מ-1 ל-2, או מ-2 ל-3. רק בשני המצבים האלה, מהירות שלילית. לכן אני פוסל את זה ואת זה. נשארו לי שתי אופציות. הלאה. עכשיו גם תאוצה שלילית. מה זה תאוצה שלילית? תאוצה שלילית, זאת אומרת שתאוצה נגד כיוון חיובי של ציר X. מהו כיוון של תאוצה? איך אני יכול לדעת מהו כיוון של תאוצה? שוב, אה, טוב, כך, כאן אני אשאל, תכתבו בצ'אט מי שרוצה. Uh, להגיב אז איך אני יכול למצוא כאן כיוון של תאוצה? יש למישהו רעיונות אני אשמח. כיוון של תאוצה. איך בתנועה הרמונית או בכלל אני יכול למצוא כיוון של תאוצה? הבנתי. טוב אני אתן לכם אני אתן לכם, לא, אין כאן אפשרויות, אני מעדיף לענות. תזכירו בבקשה חוק שני של ניוטון, כולם זוכרים? אני מאוד מקווה. שקול הכוחות שווה, כן, שקו שווה ל ma שימו לב, סיגמה F שווה ל ma מה חסר לי במה שכתבתי? משהו מאוד משמעותי במיוחד לשאלה הזאת, מה חסר לי? יפה מאוד נועם, סימון של וקטור, F ו-F, ומפה אני מקבל שכיוון של תאוצה, כיוון תאוצה, לפי חוק שני של ניוטון, תמיד בכיוון, כיוון של אה, כוח שקול. אז אם אני יודע שתאוצה שלילית, אז אני יודע שכוח שקול הוא שלילי. מה קורה בנקודת שיווי משקל? הגדרה של נקודת שיווי משקל, מישהו זוכר הגדרה של נקודת שיווי משקל אפשר לכתוב או אפשר לענות בקול? שקול הכוחות, נכון, תאוצה שווה לאפס, שקול הכוחות בנקודת שיווי משקל שווה לאפס ולכן גם תאוצה שווה לאפס. אז עד מנקודה אחת לנקודה שתיים שקול הכוחות הוא שמאלה, זה סיגמה F בנקודת שיווי משקל שקול הכוחות שווה ל-0, סיגמה f שווה ל-0, וכאשר זה עובר את הנקודה הזאת שקול הכוחות משתנה, שקול הכוחות מ-2 עד 3 הוא ימינה, כלומר בכיוון חיובי של ציר ה-X, לכן מ-2 עד 3 גם פסול. חוזר לשאלה עצמה, וכרגע אנחנו עוברים לחלקים אה, טיפה יותר מורכבים. השאלה הבאה, הסעיף הבא שיש לנו כאן זה תוך כמה זמן גוף יגיע לנקודה של 0.1 מנקודת שיווי משקל. Uh, כרגיל, אותה משוואה, זה בדיוק אותו רעיון, אנחנו לוקחים כמו משוואה הזאת, רק שצריכים לבודד את t. אז אני לוקח את המשוואה מיקום זמן של תנועה הרמונית פשוטה, ומפה אני חייב לבודד t. ופה בדרך כלל יש מספיק טעויות. אז בואו ננסה uh, לנתח את זה כדי למנוע את הטעויות. משוואה מיקום זמן x שווה אמפליטודה. כפול קוסינוס אומגה t. אני לא כותב fי כי זה מתחיל מאמפליטודה, לכן זה רק קוסינוס. אבל אומגה t, כדי לא לטעות, זה לא כפול אומגה t, זה ארגומנט. זה... אנחנו מחשבים קוסינוס של אומגה t, לכן זה לא כפל, כי הרבה פעמים עושים מזה כפל. אז אני רוצה לבודד מפה את ה-t. אני עושה את זה בכמה שלבים. שלב ראשון, מהי פעולה הפוכה? ל, קודם כל אני מחלק שני אגפים, מחלק ב-a ומקבל דבר כזה. x חלקי a שווה לקוסינוס אומגה t. כרגע אני צריך לחלץ את אומגה t. איך אני יכול לחלץ מפה את אומגה t? כמה? בואו נעשה עוד פעם סקר. אפשרות a, b, c, D. אפשרות A לחלק בקוסינוס, לחלק בקוסינוס. אפשרות שנייה אה, לכפול בקוסינוס, לכפול בקוסינוס. זה קו... אפשר... אפשרות שלישית אפשרות C לעשות אה, איך שאתם מכירים שיפט קוסינוס במחשבון שיפט של קוסינוס אומגה t ואפשרות רביעית, אף תשובה אינה נכונה. אף תשובה. אני מזכיר, אני צריך לקבל ערך אומגה t, אומגה t שווה ל. אפשרות a, b, c או d. תחשבו בבקשה, אני מפעיל סקר. נשארו רק שניים, אוי, דעתך? אוקיי, קיבלתי. טוב, אז התשובה הנכונה היא תשובה C, shift cosinus. אם אתם צריכים להיפטר מקוסינוס, אז צריכים לעשות פעולה הפוכה. זה נקרא, הפעולה נקראת ארק קוסינוס, אני לא יודע אם אתם למדתם במתמטיקה שם כזה, אבל uh, המשמעות זה שיפט קוסינוס, לכן, מה שאני עושה כאן, uh, עכשיו ככה, האצבע שלי לא מספיק גדולה, טוב, אז הפעולה היא שיפט קוסינוס, מפה נובע שאומגה כפול t שווה, eh, אני אכתוב קוסינוס מינוס 1, קוסינוס בחזקה, טוב, אני אכתוב שיפט קוסינוס כמו במחשבון, זו כתיבה לא נכונה אבל זה מה שאתם רגילים, שיפט קוסינוס של eh, x חלקי a. עד כאן? לא כל כך. בואו נעשה את זה במספרים. אני צריך לעשות, אני צריך לעשות, לחשב כאן את הזמן שבו הוא יגיע לאפס נקודה, שהוא יגיע לאפס נקודה אחת. ועוד נקודה חשובה. אם צריכים למצוא, אם במשוואות האלה עושים משהו עם הזמן, אם צריכים לחשב זמן, חובה לעבוד ברדיאנים בלבד, לא במעלות. אם ב-x יכולנו לעשות את זה ברדיאנים בלבד, אם ב-x עוד יכולנו לעשות את זה במעלות, כמו שהסברתי בשיעור הקודם, אם מדובר על זמן אז זה רק רדיאנים. מה זה אומר? Uh, מציב מספרים x חלקי a <אנ> בואו נראה ככה, x חלקי a x שלנו זה 0.1, אמפליטודה <todic> היא 0.3, שווה לקוסינוס, אומגה, אומגה ידוע לנו נכון, זה 2 פאי חלקי t, זה 0.628 כפול t, ככה. אז עכשיו מפה נובע ש... 0.628 כפול t שווה ל-shift, shift cos מ-0.1 חלקי 0.3 ושוב זה חייב להיות ברדיאנים. המחשבון ברדיאנים, מי שיעשה במעלות יקבל תוצאה לא נכונה. בואו נעשה חישוב כאן לשם שינוי, אז 0.1 חלקי 0.3 זה אה, שליש, ואז משליש הזה, אה, אני מפעיל מחשבון. אה, דדדד, אה, אז ככה, אני עושה 0.1 חלקי 0.3, זה 0.33, מוודא שהמחשבון אה, מכוון לרדיאן, ואז עושה שיפט, אה, רגע, שיפט קוסינוס, שיפט קוסינוס של 0.33. הדבר הזה שווה 1.23. אז 0.628 כפול t שווה ל-1.23. ומפה מתמטיקה פשוטה, אם אני צריך לבודד את ה-t, אז אני חייב לחלק שני אגפים, לחלק שני אגפים במקדם של t חלקי 0.628. מפה נובע ש-t שווה ל... 1.23 חלקי 0.628 ואז אני אחשב את זה חלקי 0.628 יצא לי 1.97 בואו נראה כן אז t שווה 1.97 שניות כלומר כעבור 1.97 שניות גוף יהיה במרחק 10 סנטימטר מנקודת שיווי משקל. האם זה מובן? כן, לא? <שיחור> מה לא? אני אסביר שוב. זה נקודה חשובה. מה? אה, אז פשוט להסביר מחדש אין שום בעיה. טוב, יש לי אחד אחד ואחד נמנע. מאיזה שלב, דניאל? ממש מההתחלה את הסעיף? אוקיי, אז ככה, בסדר. הכי בקצרה, אני צריך למצוא זמן. יש לי משוואה של מיקום זמן, x שווה a קוסינוס t, אומגה T. אומגה T זה, פר... זה לא כפול, כאן זה לא כפל, זה סוגריים, לוקחים קוסינוס מאומגה T ביחד. אז קודם כל אני מעביר כל מה שלא כולל קוסינוס לאגף השמאלי, מחלק שני, דפ... שני אגפים ב-A ומקבל x חלקי A שווה לקוסינוס אומגה T. עד כאן זה בסדר? דניאל. אוקיי, okay, הלאה. אחר כך, כדי למצוא את אומגה t הפעולה הפוכה לקוסינוס זה r קוסינוס, במחשבון זה shift קוסינוס. אז אני אומר שאומגה t, מה שיש לנו מתחת לב... בארגומנט של קוסינוס, הוא שווה ל-shift קוסינוס או r קוסינוס של x חלקי a. זהו. רק שמאוד חשוב שכאן חישוב חייב להיות ברדיאנים ולא במעלות. כי מהירות זוויתית היא ביחידות רדיאן לשנייה, לכן אני חייב לעשות הכל ברדיאנים. אז מציב x חלקי a, x שלנו זה 0.1, לפי נתוני השאלה אנחנו צריכים לדעת תוך, תוך כמה זמן הוא הגיע ל-0.1, amplitude 0.3 ושווה לקוסינוס, זה אומגה שני פאי חלקי t ו-t פרמטר. אחר כך, מפה, הארגומנט של, של קוסינוס 0.628 t הוא שווה לשיפט קוסינוס של 0.1 חלקי 0.3. עד כאן. ואז חישבתי במחשבון, שוב מחשבון ברדיאנים, חישבתי למה שווה שיפט קוסינוס של 0.1 חלקי 0.3, ואז כדי למצוא את ה-t במתמטיקה מחלק שני אגפים ב-0.628, שזה מקדם של t, ומקבל את הזמן. בסדר? טוב. אחר כך שאלה הבאה, תוך כמה זמן גוף ימצא בנקודה מינוס 10 סנטימטר? אותו סיפור בדיוק, רק ש-x אה, רק ש... -X שווה אמפליטודה קוסינוס אומגה t, ואם x שלנו שווה למינוס 10, אז x שווה למינוס 0.1 מינוס 10 סנטימטר שווה ל-0.3 כפול קוסינוס בסוגריים, אומגה שלנו זה 0.628 כפול t. שוב אותה פעולה. באגף השמאלי אני אקבל מינוס 0.1 חלקי 0.3 שווה לקוסינוס של 0.628 כפול t. אחר כך אני עושה אה, שמפה אה, נובע ש-0.628t שווה ל-shift cosinus, shift cosinus של מינוס 0.1 חלקי 0.3, ואותו סיפור בדיוק, אוקיי? אני לא, לא אמשיך לחשב את ה... או שלחשב, עד כמה זה קריטי. זה בדיוק אותו דבר, פשוט במקום x מציבים לא 1 אלא למינוס 1. בדיוק כמו שאנחנו עשינו למשל בזריקה אנכית. בזריקה אנכית, בזריקה משופעת, אם גוף למשל נזרק מקרקע ופוגע בבור, אז uh, כותבים שהגובה הסופי הוא שלילי. זה בסדר או לחשב? סבבה. טוב, uh, ממשיך הלאה. Uh, סעיף הבא שהיה שם הוא הכי מעניין. דקה, זה היה כמה זמן, אה, לא, כן, כמה זמן אורכת הדרך בין נקודה של 20 סנטימטר לנקודה של 10 סנטימטר. אני מזכיר שהגוף התחיל לנוע מאמפליטודה, האמפליטודה שלנו היא 30 סנטימטר, 0.3 מטר. והנקודה הסופית שלנו, יש שתי נקודות, יש נקודה של 20 סנטימטר ויש נקודה של 10 סנטימטר. אז אני כותב ככה x, איך אני אקרא לזה? x1 שווה ל-0.2 מטר ו-x2 שווה ל-0.1 מטר. איך אני יכול למצוא זמן מ-0.2 ל-0.1? לפי מה שכבר עשינו. מזכיר, אותה משוואה x שווה a קוסינוס אומגה T. איך אני יכול למצוא זמן מ-20 סנטימטר ל-30 סנטימטר? מה לא רואים? איך אפשר למצוא תס הרענון? איך אפשר למצוא זמן במעבר מ-20 סנטימטר ל-30 סנטימטר? עכשיו רואים? רעיונות, אפשר לכתוב בצ'אט. צריך למצוא? צריך למצוא תוך כמה זמן גוף יגיע מ-20 סנטימטר ל-30 סנטימטר. אוקיי, רמז. עזבו בינתיים תנועה הרמונית פשוטה. טוב, גם אצלי זה נתקע. אה. רגע. מה יהיה? לא, לא נתקע, אז למה אני לא יכול למחוק? לא, אני לא יכול למחוק עם האצבע, שזה די מעצבן אותי. <אז> טוב, uh, רמז. למשל, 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 אני רוצה לדעת תוך כמה גוף נזרק אנכית כלפי מעלה, ואני רוצה לדעת תוך כמה זמן הוא הגיע מגובה של uh, מטר אחד לגובה של שני מטר. איך אני יכול למצוא את זה? הגישה, הרעיון. מ-0 עד 1, אוקיי, ואנחנו כבר עשינו, אני מזכיר. מ-0 עד 1 אנחנו כבר מצאנו. הנה, זה מ-0 עד 1. מה? לא. זהו. זה לא פי שתיים, כי זאת לא תנועה שוות מהירות, זה לא תנועה שוות תאוצה, זה תנועה בתאוצה משתנה. לכן, אסור כאן להשתמש ב... אין, אה, אה, אתם לא יכולים לעשות מה שאתם עשיתם בתנועה שוות תאוצה. לא. דרך נוספת. מישהו רוצה לכתוב בצ'אט? מישהו לא רוצה לדבר? הבנתי, תורי. אז דלתא x דלתה X, מ-0.2 ל-0.1 אה, לא, אה, הוא שווה ל... לא, רגע, לא דלתא x, אני צריך למצוא את הדלתא... אה, למה זה לא מוחק לי? אני צריך למצוא דלתא t מ-x2 ל-x1. אז איך אני יכול למצוא את הדלתא t? דלתא t מ-x2 ל-x1 הוא שווה ל- לדלתא t מ-אמפליטודה ל-x2 מינוס דלתא t מ-אמפליטודה ל-x1. מה זה אומר? תראו, התחלנו, זה כיוון חיובי, זה נשם, התחלנו מנקודה הזאת, הנקודה הזאת, אמפליטודה שהיא שווה ל-0.3 מטר. הוא מגיע במשך זמן כלשהי לנקודה הזאת שהיא 0.2, ובזמן כלשהו אחר הוא מגיע מפה, מאמפליטודה, ל-0.1. נניח, אני סתם אזרוק מספרים שהם לא קשורים לנתונים, נניח שקיבלתי שכאן לקח לו נניח שנייה אחת, ולהגיע לפה לקח לו שתיים וחצי שניות. אז מהו הזמן, הזמן הזה? שתיים וחצי פחות אחד. זה מה שאני מתכוון לעשות. אני מתכוון למצוא תוך כמה זמן גוף מגיע מנקודת שחרור מאמפליטודה ל-0.2, תוך כמה זמן הוא מגיע ל-0.1, ולהחסיר בין זמנים האלה. ואז אני אקבל זמן מ-0.2 ל-0.1. האם זה מובן? זה נושא, זה חלק לא כל כך קל, לכן, סקר. האם זה מובן ואפשר להתקדם? בינתיים, אחד, שתיים, שלוש, יפה. טוב, אז אני מתקדם. כרגע חישוב. אותו דבר כמו שאנחנו עשינו. אין שום דבר חדש בגישה, בטכניקה. אותה משוואה. משוואת מיקום זמן, אז אני אומר, המיקום הסופי שלי זה 0.2, המיקום התחלתי שלי זה 0.3, אמפליטודה, כפול קוסינוס, אומגה זה אותה תנועה, 0.628 כפול t. מפה אני יכול למצוא את ה-t, את ה-t1 נניח. אז t1, נעשה בשלבים. 0.628 t1 שווה ל-shift, יש לי בעיה עם כתיבת shift, shift cos של 0.2 חלקי 0.3. וזהו, מפה אפשר למצוא את t1. מפה נובע ש-t1 שווה את ה-shift cos הזה, את כל המפלצת, חלקי 0.628. זה t1 ו t 2 אנחנו מצאנו, טוב בואו נחשב את זה, uh, t1 למה אני מקבל שווה, שווה t1, אז 0.2 חלקי 0.2 חלקי 0.3 קיבלתי תוצאה, עכשיו אני עושה, אני מזכיר מחשבון ברדיאנים, שיפט קוסינוס של אנסר, uh, uh, קיבלתי 0.84, זה רק שיפט קוסינוס, ואז 0.84 אני מחלק ב-0.628, ואז אני אמור לקבל את הזמן, אני קיבלתי זמן 1.34 שניות. 1.34 שניות. זה זמן הגעה ל-0.2. וזמן הגעה ל-0.1, אנחנו חישבנו. כמה זה היה? 1.97. אז כמה זמן ניקח לו מ-0.2 ל-0.1? הזמן שאנחנו צריכים למצוא, הזמן דלתא t, דלתא t מ-0.2 ל-0.1, הוא שווה זמן מ-0, מאמפליטודה ל-0.1, זה הזמן ארוך יותר. זה 1.97 שניות לפי, ש... לפי מה שמצאנו בסעיף הקודם, מינוס 1.34, ואז כמה זה יוצא? 1.63, אי לא 1, 0.63 שניות. זאת התשובה. שאלות. אם זה מובן אפשר לעבור לשאלה אחרת? <אח> לא משנה, זה, זה יכול להיות שעה, תכף נשאל. טוב, הבנתי. עכשיו שאלה. אני לעבור עוד שאלה, או שמספיק לכם ונעזוב בינתיים את התנועה ההרמונית? כי שבוע הבא אני מתחיל, שב, שבוע הבא אני אתחיל כבידה. ומקסימום אחר כך נחזור לתנועה הרמונית. כלומר, החלק הבסיסי, החלק הבעייתי, שזה לא רק הצבת נוסחאות, שזה מספרים, רדיאנים וכן הלאה וגרפים, אני הסברתי, אז כל השאר זה פחות או יותר. יש עוד תרגיל אחד שאני כן רוצה לפתור בתנועה הרמונית, אבל אני יכול לעשות סרטון בנפרד, אם תרצו. אז מה? אני כן, אין לי בעיה. אז בואו נעשה ככה. מי שרוצה להמשיך עכשיו כן, מי ש... למי שאין כוח לא. רגע, אז כן להמשיך, לא לסיים. אה, כן, תנחשו מי הנה לא, הבנתי. אוקיי, אז ככה, שאלה הבאה וזה מעגל, מעגל אנכי. אה, מה אני צריך לעשות כאן? זה מאותו, זה מאותו ספר של יורם אשל, שאלה נדמה לי 27, uh, אני, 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 אקרא, אני אקרא את השאלה, ארשום את הנתונים, ככה, uh, הביטוי? מסה של שני קילוגרם נקשרת למסה